על ה-AI שלי, אתם צודקים וטועים באותה מידה, אתם צודקים, זה לא מושלם, אבל אתם טועים. למה? כי אני עכשיו יכול להקים ערוץ בכל המדינות האלה, באירופה, בספרד, ברוסיה, בסין, באיטליה. Listot espresso breaking news ma oh. breaking news ford august sales Down the key okay. numbers that we always look at when we get ford's monthly sales truck sales up 12.3% compared to the same month last year hybrid sales hybrid continues to be red hot and ford is taking advantage Green of it hot. that's where the market is that's where ford is pivoting up 49.8% in august ford, compared divocht, to the same eh, mesirot, time. last year august and then ומה שהם יודעים, רכבים ישנים, בעירה פנימית, הכל סבבה, הכל טוב. בואו נתחיל עם החדשות הראשונות, כי יש לנו הרבה חדשות הראשונות של הבוקר, היום הם חמישי, זה אומר שזה חמישי לספטמבר 2024. שלום, שלום, שלום. איך אני מסתכל לשם? מה זה פודקאסט? שלום ובוקר טוב, חמישי לספטמבר 2024, אני מיכה מאמריקה, ואלה החדשות הראשונות של הבוקר. טז לה הבוקר! <laughs> חכו, לפני זה היה דוח משרות. USADP Employment Change, 99,000, קצב פתיח... פתיחת משרות שבועית החלשה ביותר מזה הרבה מאוד זמן. זה כמובן יעלה את הסיכויים שיורידו ריבית בחצי אחוז על פני 25 נקודות בסיס. זה אמור להיות טוב לשוק, השוק עוד לא החליט אם זה טוב לו לא או לא, הוא קצת מבולבל עדיין. כמובן, מאז 2021 לא נפתחו כל כך מעט משרות, 99,000, וזה בשורה לא טובה. זה אומר שהמשק... מועט, נעצר, נחלש, וכל הדברים האלה קורים. שימו לב, ולדימיר פוטין אומר שרוסיה תתמוך בבחירתה של קמאלה האריס בנובמבר לנשיאות ארצות הברית, כמו שהם תמכו בג'ו ביידן. זה גאוני בעיניי. למה זה גאוני? כי עכשיו אתם קוראים את הידיעה הזאת ואומרים, יאללה, אני חייב להצביע לטראמפ שיהיה נגד uh, האריס, כי פוטין uh, תומך בהאריס. אבל האם יכול להיות שבעצם פוטין, עושה עליכם הפוך על הפוך, ובעצם הוא רוצה שטראמפ ייבחר ולכן הוא אומר האריס. בקיצור, לא צריך להאמין לשום מילה שיוצאת לו מהפה, הוא גם ככה שקרן, ושקרן הוא תמיד שקרן. ניפון סטיל, בכל הבלגן עם, עם U.S. סטיל, טיקר X, בלגן שלם. X אומרים אנחנו נסגור מפעלים, הממשל האמריקאי מתנגד לזה. בקיצור, המניה הזאת, שתבינו, אקס, ירדה 25% במהלך השבוע האחרון. פשוט מטורף. ביונמיט משיקה סטייק, סטייק חדש שיוכלו להפוך אותו, הוא יכול להתהפך כמו סטייק, אבל הוא לא יהיה מבשר פרה, הוא יהיה מודפס מדפסת, או סתם, ביונמיט זה לא מודפס מדפסת, זה מרכיבים טבעיים. והנה הגענו לטזלה. ידעתם שאני אגיע בסוף לטזלה. לא היה לי ספק, וברור שלא היה לכם ספק. טזלה, מעלה את ה-Roadmap שלה, את בעצם קצב או הדברים שישוחררו בחצי שנה הקרובה. מזכיר לכם, ב-10 באוקטובר יש אירוע נהיגה אוטונומית. שימו לב, ספטמבר, מלא גרסאות, כולל סייבר טראק FSD, ועוד ועוד. בקיצור, שדרוגי תוכנה דרמטיים. ואז באוקטובר, היכולת לא לחנות, כן לחנות, וכמובן האירוע שכולם מחכים לו. אבל הסיפור הגדול, וכנראה הוא הייתה הסיבה למה מנהלת, ואתם זוכרים שאמרנו? משהו קורה בטזלה, אנחנו נשמע את החדשות תוך יום ימיים, הנה החדשות. רבעון הראשון 2025, תחילת השנה באירופה, גם בספרד, צריכים לאשר נהיגה אוטונומית של טזלה וגם בסין. זה דרמטי. זה דרמטי כי בעצם אין אף חברה היום בעולם שעושה נהיגה אוטונומית ביותר מ-all-locationים ספציפיים, כמו Waymo, שזה בערים סגורות. או הסיניות שעושות את זה בסין, וזה סינית בשבילנו, אנחנו לא מבינים אפילו מה הן עושות. זה כנראה מה שהניע, כמובן מעבר לעובדה שהיה משולש מתכנס והיא פרצה, וכל הדברים הטכניים שקרו, וידעו מראש, ואמרנו מראש שזה יקרה. אבל, מה אנחנו יודעים? אלה המניות שהאנליסטים אהבו במיוחד הבוקר, מורגן סטנלי, אומרים שארם הוא טופ-פיק, הטיקר זה ארם, קנטור פיטס ג'רלד, אומרים תחזיקו יותר מאמזון, Overweight, קאנטור פיטס ג'רלד גם אומר, תחזיקו יותר ממט גולדמן זאקס משנמך את נוברטיס לנאוטרל, ברקליז אומר תחזיקו יותר מטראבלרס, עכשיו אני אשאל אתכם שאלה עד שאני אגיד לכם את התשובה, יש לכם זה? אה... לא מעניין. טראבלרס, מה היא עושה? תחשבו שנייה, נספור שלוש, שתיים, אחד, חברת ביטוח בכלל. אתם מבינים איך עבדו עליכם? בנק אוף אמריקה משנמכת זיסקיילר, בנק אוף אמריקה חוזר ואומר אינווידיה, תקנו אותה, וולף את GM, ג'י פי מורגן משדרגת Xpeng, מי עוד היווחת תוצאות בבוקר והמניה עלתה ב-4 אחוז, אפרופו, KBW משדרג את קומריקה, RBC את KB Home, אבר קורא SI חוזר ואומר Broadcom, Outperform, Broadcom היום ב-Late Night הולכת לדווח, יהיה מאוד מעניין. ברקליז משדרג משדרגת נורדסטורם, בנק אוף אמריקה חוזר ואומר אפל איזה ביי, ג'יי פי, מורגן משנמך את דולר טרי, כמו דיווח לא טוב, ווילס פארגו את רוקו שלכם שעשויה לעלות יקסט, עוברת לביי מהולד, מורגן צנלי משנמך את סטון, אין פאג סגורו, אופנהיימר חוזר ואומר טסדה, תתפקד, מה זה אומר תתפקד? בחייאת רבאק, אופנהיימר, מה יש לך להגיד? ספרא uh, משנמך את קוקה קולה וג'יי פי מורגן משנמך את סין. אלה היו החדשות הראשונות של הבוקר. ועוד מילה אחת לפני שאני שם לכם את הסגיר. כל מי ששמע את החדשות על NVIDIA, אם היה אה, אה, חקירה, אם יש חקירה, אם יש, אה, יש, אין... זה סיפור באמת באמת מטורף. אבל שנייה לפני שאנחנו באמת נשים את הסגר, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. כשהמניה יורדת, היא יורדת, וזה לא משנה מה הסיבות. אם אתם רציתם לקנות את NVIDIA במחיר זול יותר, קיבלתם אותה ב-25% הנחה, מעל המחיר הגבוה שהיא הייתה ב-140. להגיד שהכסף הגדול עושה עליכם מניפולציה, הכסף הגדול הוא הכסף הגדול, המניה יורדת, היא יורדת. אם אתם בוחרים לקנות או לא לקנות, וזה לא ייעוץ פיננסי, אני רק אומר, אם אתם בוחרים לקנות אותו במחיר זול יותר, זה כבר של עושים הכל כדי לקבל את המחירים שלהם, אתם יכולים לנצל את זה, פשוט תפעלו חכם. לא אומר לקנות את הנביאה במחיר הזה, יכול להיות שהיא לאפס. אבל להאשים את הכסף הגדול שעושה מניפולציה, איך זה עוזר לכם בשוק? זה, זה לא. חוזרים ללייב פתיחה.